עידו זה חץ למטרה. היא צריכה גבר שירגיע אותה. אני חושבת שעידו עושה את זה יפה מאוד. קודם כל, לירון מאוד מאוד מצחיקה אותי. בחורה מצחיקה, שובה, מדליקה. אז ככה, שעידו ראיתי אותו פעם ראשונה, קודם כל, הגובה זה דבר ראשון שאתה קולט. אחרי זה אתה קולט בן אדם שהוא חם, והוא ציני, והוא מצחיק. אחות שתלטנית, הייתה משליטה בנו טרור. הוא אוהב לנהל את כולם. הוא אוהב לשבת על כיסא ולהתחיל לסנג'ר את כל מי שמסביבו. אני חושב שהוא מנהל את כולם, אבל בסוף כולם מנהלים אותו. הרבה אנשים לא יודעים שעידו בעצם אחד האנשים הכי רגישים שקיימים. מתחת לכל המעטה של הסנוב ופוזאיסט ובחור רציני ועצבני, מסתתר בחור מאוד מאוד רגיש. לא פעם אחת ראיתי אותו בוכה וזה מחזה נדיר, אני ממליץ לכל אחד לראות את זה. כיף להיות איתה, חברותית בטירוף. קודם כל היא קסם של בחורה. תוספת נהדרת לשבט המקסים שלנו. נגיד, אני תקוע ברומניה, נסעתי לשם, פתאום מצאו לי איזה מחלה, אני לא יכול לזוז מהמלון. הטלפון הראשון, זה יהיה עידו. ותוך פחות מ4-5 שעות הוא נמצא שם. עידו הוא הבחור שעושה תמיד שמח, בחור מאוד כיפי, מלא באנרגיות טובות. כמובן שהוא ישאל איזו שאלה קטנה, תגיד לי גיא, אתה בטוח שאתה יושב במלון שיש בו קזינו? חמה וחברותית וכיפית וקופצנית כזאת ותמיד חיובית. קשרתי לידו, אמרת לו, עידו, בוא נצא ליד הבית. הוא אומר לי, חצי שעה גג, אני הולך, אני מראה את עצמי ואני חוזר. הלכנו, התיישבנו, הסתכלנו כרגיל, עוד ערב משעמם, מסתכלים אחד על שני, כבר אין לנו מה לדבר, מחממים את הבירה ביד. אני מכיר את עידו. עידו בחור לפני שהוא הולך לבקש טלפון מבחורה, רועדות לו הרגליים, יש לו זיעה קרה על המצח, הוא לא עושה דברים והוא צריך מישהו שידחוף אותו. כבר באנו לצאת, הבן אדם התייש, אמרת לו, מה, תלך הביתה, תתפשט, תיכנס למיטה עם התחתונים, אתה תתבאס, עזוב, חבל, אתה מחר תצטרך על זה. שהוא ניגש אליה, היא הייתה כזאת שושקי, אסטרו כהרגלה. שהוא אמר לה שהוא בדרך כלל הוא לא מתחיל עם בחורות. היא בכלל לא הייתה בטוחה אם לתת לו את הטלפון, כן לתת לו את הטלפון. אתם יודעים, בבר זה לא בדיוק זה. איזה בחורה פגשתי, ליד, אתה לא מאמין. הוא היה בטירוף. הדבר הראשון שהיא ממש התלהבה ממנו זה מהשם שלו. היא הוציאה אזרחות ישראלית, היא עברה מאבני לתל אביב. אחרי שהם הכירו, אחרי 2-3, עידו מתקשר אליי, אומר לי, ליד, פתח מפה. זה המקום שנקרא גאליה. אני פותח את המפה, רואה גאליה על האיסטר, אחרי רחובות באיזה פינה, אומר לי, תשמע, יום שישי בבוקר, אתה שם, תביא את האוטו, סוחבים. איך שהוא פגש את לירון, זהו. נגמר, אין יותר חדר כושר. אני מכיר את עידו, לא יודע לבוא לעידו לפני לירון, זה אומר לאכול לפני. מקרר ריק. אפשר להישאב פנימה, בקושי בירה היה שם. יש מזון, שזה חדשני. היא הגיעה לעיר הגדולה, כמו קופיקו בעיר הגדולה. אני ידעתי שעידו ולירון התחתנו ביום שהיא עברה לגור איתו, והיא הכניסה כל מיני דברים שהוא לא כל כך רצה, וזרקה כמה דברים שהוא כן רצה. אבל היה איזה מין מדפים במקלחת שהוא לא רצה אותם, והוא בא אליו ואמר לה, לירון, אני לא רוצה שזה יהיה פה, והיא אמרה לו, עזוב עידו, זה יהיה פה, זה יהיה בסדר. והוא הלך. אז ידעתי שהיא תפסה אותו מאוד חזק וזה נגמר. אני מאחל לכם את כל מה שאתם מאחלים לעצמכם ויותר. אני מאחל לכם שתמשיכו להשלים אחד את השני. תגשימו חלומות. אתם מדהימים ביחד, זוג מנצח. אני אוהב אתכם, אני חושב שאתם מהממים. ושכל יום תקומו עם חיוך וכל יום תלכו לישון עם חיוך. שתמשיכו עם האושר הזה. אתם כוח ביחד, אין מה להגיד. ויהיו הרבה ילדים. שיהיה לכם רק טוב, שתצליחו, שתהיו בריאים, שתאהבו